חברים יקרים, מה העניינים? אז היום אני הולך לדבר על שיטה שכנראה לא שמעתם עליה, שבעצם יכולה לגרום לחשבון שלכם להגיע לעוד אנשים שלא עוקבים אחריכם. זה בדיוק מה שאתם מחפשים, בסוף העוקבים שלכם הם נחמדים, הם טובים, הם פעילים, יכול להיות שחלקם גם לקוחות, אבל אנחנו צריכים עוד. זו שיטה שעובדת בצורה מאוד מעניינת. אינסטגרם בעצם פתחו אופציה להרבה חשבונות, אני מניח שגם לכם, בואו נכתוב את זה פה, שנקראת free trial, בסדר? שאתם מעלים היום ריל, אוקיי? אז יש לכם אופציה לסמן שם עם המתג free trial. מה זה אומר? זה שהרילים שאתם הולכים לפרסם יגיעו בעצם לאנשים שלא עוקבים אחריכם, שזה מדהים. עכשיו, הם גם לא יוצגו בפיד שלכם, משמע אתם לא הולכים להספים את הקהל שכבר עוקב אחריכם, שזה נחמד. בעצם זה נותן לכם את האופציה לעשות טסטים ולהתנסות ולהעלות כמה רילים שאתם רוצים, כדי לראות מה שעובד במרכאות, זה כל המטרה. איך אנחנו הולכים לנצל את זה לטובתנו, כדי בעצם להביא כמה שיותר צפיות לאלגוריתם? אני אסביר. אנחנו הולכים להשתמש בתוכנה שנקראת Sludge AI. יש אותה בטלגרם, אני אשים קישור למטה לבוט שלהם, ומה שהם מאפשרים לכם בעצם, זה לקחת סרטון, בסדר? ובעצם לערוך אותו קצת, כדי שבאמת הוא ייראה סרטון שונה, ואז יש לנו סרטון חדש. האלגוריתם של אינסטגרם לא מזהה, בסדר? אני חושב שזה סרטון חדש, ואז בעצם אתם מעלים את אותו סרטון כפול שלוש, שלוש פעמים. אני ממליץ, אם אתם לוקחים את אותו סרטון, לעלות אותו 3 פעמים ביום, זאת אומרת בבוקר, בצהריים ובערב. עכשיו, התוצאה של זה היא מטורפת, כי חברים, תחשבו שסרטון אחד עבד כמו שצריך, זה אומר שככל הנראה גם השניים האחרים יעבדו, בסוף הם אותו הדבר, רק הוא נראה קצת אחרת מבחינת האלגוריתם. אין צורך עכשיו שתערכו את הכל, אתם יודעים לעשות מוזיקה שונה, טקסט שונה, אין צורך. גם ככה Sludge AI עושים את זה עבורכם, הם משקיטים באחוזים שאתם אפילו לא תשימו לב וזה לא יראה לכם שונה בעין, משקיטים לכם את הכל בסרטון. ואז אם סרטון אחד קיבל 1,000 צפיות, אז ההצלחה היא משולשת, בסדר? 3,000 צפיות, תחשבו איזה מטורף זה. וככה חברים אתם יכולים בעצם להגיע לאלפי צפיות בדף שלכם, מאנשים שאינם עוקבים אחריכם. זה שיטה שהיום אף אחד לא מדבר עליה בכלל, אין לי מושג למה, אבל מעולה שלפחות העלינו את זה. וזהו, אז תשתמשו בזה חברים, הבוט שלהם אני רוצה להראות לכם איך הוא נראה, אז זה הבוט, בסדר? אתם יכולים להיכנס ולכתוב סטארט, בסדר? לשים את הסרטון, פשוט להעלות אותו לפה, ומה שיקרה אחרי זה, תבחרו, בואו נעשה רגע דוגמה, אולי יש לי פה, שסתם נעלה רגע את זה, את התמונה שהעלינו קודם, נעשה פה, לא בטוח, יכול להיות שזה יקלוט שזה תמונה ולא סרטון, אוקיי, זה לא קלט, סבבה, עכשיו מה שאתם עושים פה, לוחצים על בולק רנדומייז, ברגע שאתם לוחצים על זה, יש לכם עד 100 אופציות, 100 סרטונים חברים, 100 סרטונים שאתם יכולים אגב לעלות בכמה חשבונות אינסטגרם בגדול, תבינו את הכוח של זה וזה לא ייחשב כספאם. אז אני לוחץ בדרך כלל 5, מעולה. וזהו, ואז כרגע זה עובד על זה, אתם רואים פוסט פול סקסספולי, אנחנו לוחצים על Sludge content, ומה שיקרה בעצם בקישור הזה, כרגע זה עוד לא מוכן, לוקח לזה 2-3 דקות, יהיה לכם 5 סרטונים מוכנים להורדה, תורידו אותם, שימו מסודר במחשב, או בטלפון, אפשר גם מהטלפון, זה לא משנה, ולהעלות את זה 5 פעמים או 3 פעמים, מה שאתם בוחרים, אני עובד כרגע עם 3, זה עובד לי סבבה, ושיהיה לכם המון בהצלחה. כל שאלה שיש לכם בנוגע להעלאת עוקבים רלוונטיים, איכותיים, מוזמנים לכתוב לי בוואטסאפ, אני אענה לכם באהבה ובכיף ובחינם, וזהו, שיהיה לכם הצלחה.